ויאמר שאול, צר לי מאוד, ופלישתים נלחמים בי, ואלוהים שר מעליי, ולא ענני עוד, גם ביד הנביאים, גם בחלומות. שאול מיואש, אין לו עם מי לדבר, אלוהים לא עונה לו, ושמואל מת, ואין לו ברירה, הוא הולך לאנדור, לדבר עם בעלת האוב, מכשפה שעושה סיאנסים. נכין לך משהו לאכול? כן, תודה. והיא מגלה לו שיום למחרת הוא הולך למות במלחמה. ודווקא היא, בעלת האוב, רואה בשאול המלך את האדם העייף, המיואש, שאין לו תקווה, והיא מאכילה אותו, משקה אותו, ונפרדת ממנו לשלום, כשהם יודעים שמהקרב האחרון הזה הוא לא ישוב.